סדרה חדשה, ולסדרה קוראים, אוי לא, בואו, לא, סדרה קוראים הסכנה הגדולה ובואו נתחיל. וואי, כמה זמן לוקח למתנות האלה? לוקח לזה הרבה זמן, יואו. דופקים לה בדלת והולכים. וואי, הנה המתנות שלי, סוף. דקה. סליחה, אני מחליפה לשם הסכנה הגדולה. מה יש פה פתק? אומייגאד. בוא נקרא. היו, זה המספר. תבואי אליי ב-12 בלילה. מחר יש לי לימודים, אין מצב. טוב, אני רוצה לבדוק אותו מוכנה לי. אומייגאד, סטלנטי, ממש יפי. אומייגאד. דברים יפים. לא כל כך התחבר. אומייגאד, זה לרכב. אז שהמשרתים שלי ישימו לי כבר. משרתים, תביאו אלינו. בקיצור, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל בלבלו. תביאו דבר כזה. ישם יופי משהו. אומייגאד, זה חמוד. ואיך הוא יודע בכלל שאני אוהבת צבע ורוד? עשיתי. אולי אבא לא מסכים. אבל להוריד אותו? להוריד אותו, אני יכולה רק אומייגאד, אבל לפעמים זה אומייגאד. אין פה זה? אומייגאד. אומייגאד, למה הוא הביא לי חטיף חריף? אומייגאד, אמא מתוק נדיר. טוב, אני שם אותו בארון. הוא הבגד אהוב עליי, אני חושבת. מחברת. ולמה הוא קנה לי בכלל מחברת למתמטיקה? אני אבדוק אם יש לי. איך הוא יודע שבכלל אין לי מחברת למתמטיקה? כל כך מוזר. מה? איפה? חשבתי זה סתם תיקים בגדים. כנראה שלא. כנראה שלא. אומייגאד, קופי. מי זה? ליאן! חזרת הטלטלים? נכון, גם אני, להגיד לך אבל משהו. הטלטלים שלי עכשיו נראים קודם כל כמו שלך. להגיד לך עוד משהו? אבא בא לעשות אותי לפני שסיימתי לסדר את השיער. אז עכשיו השיער שלי מתלבש עדיין, אבל רוצה לראות אותו. נראה בול כמו שלך. עשינו אותי? זה לא מסלסל, יש לי שיטה לסדר את השיער שלי שלא יהיה נפוח אבל גם יהיה יבש. והייתי באמצע לעשות את השיטה הזאת והבעיה למטה, אז פשוט ירדתי עם זה. זה היה נראה לו בצבעה. נראה לי הוא כבר התייבש. תגידי לי אם הוא התייבש, כי היד שלי קצת חכי. לא כזה, יש לי מים וקרם פה, אם את רוצה. לא, אני הבאתי איתי בתיק גם קצת דברים. אבל הבאתי מעברר, מקסימום אני אפתח הכל ואני אסדר את השיער עם המעברר, כי אני ארגיש עם המעברר. אני כפרתי תמונה, סלח למה את לא הייתי. קצרתי לך פעמיים מהוואטסאפ ולא הייתי בזה. בגלל שהייתי באמצע לסדר את השיער, את יודעת כמה זמן לוקח לי לסדר את השיער? אתמול? אז מה? רגע, אבל זה בגלל שהייתי בשירותים. באמת, הייתי בשירותים, להגיד לך, אבל למה? כי אמרה לי לסדר את הבית, אז אמרתי, רגע, יש לי לשירותים. לא באמת, פשוט הייתי שמה.
זמן אני עושה את זה שאמא אומרת לי לסדר. טוב, לא נורא, לא צריך. עד שאני השחיתי ואז לא, אני מסדרת חצי, ואז לפעמים אני מסדרת, תראי, שאמא אומרת לי ככה, אני אומרת טוב, יש לי קקי, מה קורה לבנות? אז אני הולכת, יש לי קקי, ומתי שאני מרגישה שכבר משעמם לי בשירותים, לא, אני הולכת לסדר את השיער, כי אין דבר יותר כיף מלסדר את השיער שלי, למרות שזה קשה. אז אני מביא את השיער, ואז שהשיער שלי כבר מסודר, אז אני אגיד לך מה אני עושה? מה? מה חשבתי איזה שאלה? אבל תחזיקי על זה, אחרי זה לך מה אני עושה? זרת? חרגנת? קחי את זה. וגם אני אוהבת את זה. ואז אני צריכה הפסקה. אם אני ככה אוכלתי בפיזיה. גם לפעמים אני משקרת לך שסיימתי לסדר. ביי. גם לי יש לבובול כזה. להראות לך? בטלפון שלי? לי יש לבובול חול. לי יש לבובול שלי. גם לי יש בול כזה, להראות לכם בטלפון שלי את התמונה שלו. עשיתי כמה תמונות. שמתי אותו וגם זה. את ראית את הסרט? ראיתי את הסרטונים שלך? טוב, כדי שאני אלך לישון. כי מתחיל להיות חשוך. שלי, תראי. כי מתחיל קצת להיות באמת חשוך. ממש דומה. טוב, אני הולכת לישון ואני אשים שם נורא. רק ששלי יש פה בבטן, ולה יש ברגליים. טוב, אנחנו נשאר את כאלה שלי. הגיע הבוקר. זה לא פייר. מעברר. לא, זה מפה. בוא נראה. אימא'לה. תסתכלו מה נכנס לרגל. זכוכית. למה לא שמתי פיג'מה, אימא'לה? טוב, מה נלבש? כאילו צריך שיחה שיניים, מה נלבש? אפשר קצת שקט, אני עושה סדרה ושומעים אתכם. יואו, חייבת בסטורי. לא את זה, פשוט זרקה 1000 בגדים. זה הבגד הכי מושלם שלי. רגע, אני אפילו לא שמתי לב שקיבלתי אותו. הוא בגד מאוד נדיר. טוב, אני אחזיר אותו. טוב, אני אקח את התיק הזה. ונשים את המחברת שלי. אשתה כוס קפה, כי אם אני לא שותה קפה והם מעצבנים אותי, אני לא יודעת מה קורה לי. כאילו אני אגיד להם את זה, שלא יקבלו התקפים. טוב, האמת שהיום צריך רק, אמרו שכאילו לא לומדים, אז אני אעביר רק את היומן שלי. קרם הגנה. כמובן. יאללה, בוא נלך. איך סוגרים? נראה לי ש... תראי, סתם נראה לך? טוב, נראה לי אני אצא כאילו. ומאיפה הפרחים האלה בכלל הגיעו לי וזה? לא יודעת מה קורה פה, אבל טוב, אני אסגור את הרום. אוי, מה? אבל כל היום שאני יושבת פה זה נקי, יש לא מלוכלך. עוד פעם מלוכלך? נקי, זה חוזר. אני רוצים חלק 2 בשביל לדעת מי עשה את כל זה.